Perek Bet. הדבר אשר חזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים, והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית אדוני בראש ההרים, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל הגויים. והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. ושפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, וחיטטו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. בית יעקב לכו ונלכה באור אדוני, כי נטשת עמך בית יעקב, כי מלאו מקדם ועוננים כפלישתים, ובילדי נוכרים יספיקו. ותמלא ארצו כסף וזהב, ואין קצה לאוצרותיו. ותמלא ארצו סוסים, ואין קץ למרכבותיו. ותמלא ארצו אלילים, למעשה ידיו ישתחוו, לאשר עשו אצבעותיו. וישח אדם וישפל איש, ואל תישא להם. בוא בצור והתאמן בעפר מפני פחד אדוני ומהדר גאונו. עיני גבהות אדם שפל, ושחרום אנשים, ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא. כי יום לאדוני צבאות על כל גאה ורם, ועל כל נישא ושפל, ועל כל ארזי הלבנון, הרמים והנישאים, ועל כל אלוני הבשן. ועל כל ההרים הרמים, ועל כל הגבעות הנישאות, ועל כל מגדל גבוה, ועל כל חומה וצורה, ועל כל אוניות תרשיש, ועל כל שכיות החמדה. ושח גבהות האדם, ושפל רום אנשים, ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא. והאלילים כליל יחלוף, ובאו במערות צורים, ובמחילות עפר, מפני פחד אדוני ומהדר גאונו, בקומו לערוץ הארץ. ביום ההוא ישליך האדם את אלילי חספו ואת אלילי זהבו אשר עשו לו להשתחוות, לחפור פירות ולעטלפים. לבוא בנקרות הצורים ובסעיפי הסלעים מפני פחד אדוני ומהדר גאונו בקומו לערוץ הארץ. חדלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשב הוא.